כבר אומר, אני לא לוקח איזה רכב מהיר במיוחד. אתם יכולים גם. או כמו גל, לקחת את הרכב הכי מהיר בקטגוריה, וזה יכול להתערערו את זה. לא, אל תדאג, אני לא לוקח את הרכב הכי מהיר. אני אמרתי על גל, לא יודע למה, כי הוא מנצח והוא הכי טוב בעולם. אוי. אדר לא משופצת. פנטפלייטור. אדר לא משופרת, זה פלייבקים של 2006. רומנה, רומנה. אוי ובוי. וואו. למה אתה מתחיל ככה? GP1, שי. אני אוהב לעשות את הערוץ הזה איתה. יש לך בעיה? יש לך בעיה? לא, יש לי בעיה מפני שליאם דוחף. כן. וואו, תעצרו, תעצרו, אליאם. הוא מסכן, הוא עם אדר. טוב, גל, נראה לי שמחובתנו לגרום לליאם לעצור. אה, אתה עוזר? רגע, אבל עצרתי. אז תעצור. אבל אני עוזר. לביאם, מה אני אגיב? חצי דקה, חצי דקה, תמתינו ל-60 שניות ואז נצא אחרי שלם. זה לא 60 שניות! אתם לא מכירים אותי עדיין. יאללה, אני בשורה הראשונה, אני רוצה לראות את המאבק הזה. גל, אתה לא, אתה... נייס. אין לי. יברח, שואלים. אתם עדיין תעקפו אותי, כאילו, אתם סתם עושים את זה. אנחנו נעצור את ליאם שהוא יחכה את כל החצי דקה שהוא עושה. אם הוא מכה אלינו, הוא לא עובר. תאמין לי. אנחנו החומה. חומה שמתקרבת לשלם, האמת יותר מן אליאם. היי. וואו. וואי, תחכו לי קצת. אנחנו פה כדי להבטיח את הנסיעה שלך. אתם עושים עליי גנג. לא גנג. זה יותר מאבטחים. זה לא מגיע לך. כן. תחכו, נו. אני אומר לכם, לטראמפ אין כל כך הרבה מה... טוב, שלב, סע, אנחנו נעצור לליאם. אוקיי, חצי דקה. אתם יודעים מה גם אני עצר? הייתי כל כך... לא, סע, אתה איתי, סע! סע! אני עצר. תראה איך אתם צריכים... אתה תהיה אחרון, ליאם, בוא! אתה תהיה אחרון, תיסע! איזה פניאקים. הצלחתי לעצור את ליאם. גל, סע, אז אני עם שום קשר לפרשה. אני, אני עם שלב. אני מחכה לך עד שתצמצם לשלב. אחלה. גל עוזר לך בעניין הזה. לא משנה! לא, עדיין, עדיין. אוי לא, אוי לא. אני אתפוס אותך. זוז! אוי. מה אתם? זה לא מוי, מה שעשיתם פה. גם עוד ינצח את זה בטעות. איימן. ושלב יגיע אחרון. לא, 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 לא. ליאם תחכה להם. ליאם לך כל. ליאם תהיה ילד טוב. אוקיי, אוקיי, סייני, נתוני. גל. לא עצור, אתה ממשיך. הנה ליאם. אני בתוך העץ. סיט, ליאם בוא הנה. סלב, תשכח, אתה כבר לא המטרה שלי בחיים. אני פספסתי צ'ק פוינט לפני כל כך הרבה זמן, ולא שמתי ליאם. גם אני, גם אני. מתי פספסת? אני לא יודע, אבל אני אחרון. ליאם, באמת הולך לנצח את המירוץ הזה בטעות. בטעות ממה, אני לא מאמין! זה מה שקורה שעושים גנגל אחד. רגע, אבל למה לא פשוט משכת לעצור את ליאם כדי שאני אנצח את זה? כי אני לא רוצה, אתה ניצחת מספיק, תסתום את הפה שלך. אבל אתה רוצה שליאם ינצח? למה לא? שלב, עם כל התאונות שלך אין פלא שאתה אחרון. אני כבר ויתרתי עליך. פשוט ויתרתי עליך. רגע, שלב הפסיד? באמת? שלב הפסיד? לא יודעת, אתם הגנתם עליו כל המשחק? זה בן אדם שאי אפשר להגן עליו. צריך להגן עליו מפני עצמו. שלב, סע, לא, אני רוצה לעצור. זה לא משחק פייר. אה, באמת. שי, תמחק את המשחק הזה מה... אה, באמת, למחוק. כן. לא, אני חושב שמשהו כאן צריך... לא, לא, לא. העם צריך לדעת מה קרה פה היה. אני לא מסכים לעלות את זה. אל תדאג עם קצב העלות של שי זה לא יפה. אך, זאת הייתה מכה מתחת לחגורה. אל תצפה מהדבר הזה לנסוע כל כך מהר, אוקיי, שי? אני אתן לך בוסט. אני אוהב לעזור בחדשה. אבל אתה רק חלש מטומטם למשל. ליאם! ליאם! ליאם זה לא יפה ההתנהגות הזאת. אתה מבריין פה את כולם! הנה, איפה... אתם תראו את החר שלי, אני נוסע פחות מ-80 מיילים. לא, אני חושב שאתה נוצח. כן. אה, ושלב, תראה, ההפך המוחלט. חכו לי! אתה יכול לחלוט. לא,
בשביל רכב כזה קטן? אתה עם קוסטום, אתה עם קוסטום. אני עם קוסטום חלש. זה לא משנה, אמרנו נון קוסטום. אבל הוא חלש יותר מנון קוסטום. זה לא מתקבל. זה קוסטום חלש יותר מנון קוסטום. לא, לא, לא. אני לא מקבל אותך, אחלה שלך. ראית את זה? אמרתי לך שהאנדלינג לא משהו, נכון? לא, לא להקשיב. הקשבת כשאמרתי לך לקחת אופנוע, אבל כשאני אשכרה נותן לך טיפ חיים, שיעזור לך. לא. למה אתה לא מנסה להגן עליי כמו שגנדל שלב? ועלי ים? כי שלב יאש אותי. אוי. אחלה שלב. ועלי ים? תני לי להקח אותך וזה יגמר בטוב לשני. ככה טוב, הנה אני לא זאת. ימניה, כן! זה צופוי! שלום! אה! אוקיי! סליחה שאני... אה! אני לא יודע איך לי המחרון, אין לי מושג. איזה טוב שלקחתי רכב כזה, כי אתם לא... אתם לא יכולים להעיף לי. אני יכול להעיף אתכם. אתם רואים? אני חושב שהרגע אתגרת אותנו. לא, לא משנה. אתה אתגרת. אך, אך, מי שם את העמודים האלה פה? הם כאילו מתרכזים, אז הם לא מדברים? אני לא יודע, לי גם מתרכז בלנסות להעיף. שי לא, שי, לי להעיף. לי להעיף. לי להעיף. אז בוא פשוט לעצור בתחילת ההקפה השנייה. אוקיי, לי ניסה לדחוף אותי, ואני דחפתי אותו. אני באמת לא יודע למה ניסיתי לדחוף אותך, אתה עושה את זה כל כך יפה בעצמך. אני בנתיב שלי, אתה בנתיב שלך. אומייגאד. אני לא אוהב את ההסכם. חכו לי! אני אוהב אותה. שלב. כן, דמחתי. מה אתם יכולים לחכות לי? למה? כוסמת, זה לא הלך. לחכות לי. לחכות לגל? אני בולם. שעה, אמרתי לך לבלום! הנה, הוא בא. זה ליאן בעצם. לא, זה אני, ליאן רחוק. ליאן רחוק. חכו לי. לא, חכו! אני צריך עזרה. ליה מגיע! ליה מגיע! ליה מנצח כל פעם. ויש לו לחגות, כן. דה פאק, זה מראה לי שליה נשאר מאחורה. לא, אני מאחורה. כן, ליה מנסה. זה מראה לי שהוא מאחורה שם פשוט הכנע. ביי ליה. אה, אוקיי. חש שנפחה! הוא גם ככה נפחה לתת המכוניות האלה. טוב, ליה נמאס לקחות, אני נסע לקחת את הניצחון הזה ודי. שי, אבל אני... לא אכפת לי יותר. ליאם הלך, אז הכיף שלי להתעלל במישהו נגמר. אוקיי, גם אתם הלכתם. הכיף נגמר באופן רשמי. זה קרב אחד אחד. אני מול שלב. וגם עוד ינצח. אוקיי, זה גם הוציא אותי, מסתבר. מהסרבר שלי עם עצמי. אה, איפה שי ושלב? אותי זה הוציא? שלב זה הוציא? את ליאם זה הוציא והוא נכנס לעשות על אספקטייט. משחק כיף בזר הכל, אחלה סרברים. חבר'ה, תודה רבה על הצפייה, אם נהניתם לא לשכוח ללחוץ על כפתור הלייק כדי שאני אדע להכין לכם עוד סרטונים כאלה. אם אתם חדשים ואתם רוצים לקבל התראות מתי שיעלה סרטון או לייב חדש, לא לשכוח ללחוץ על כפתור הסאב ואז על הפעמון שלידו כדי שתהיו בטוחים שתקבלו את כל ההתראות מיוטיוב. תודה ענקית על כל התמיכה, מעריך כל אחד ואחת מכם. וזהו, עד הפעם הבאה.